הטוויטר של הרב לייטמן. עבודת האדם מסתכמת באיחוד מחדש של כל חלקי נשמת האדם השבורים. הבורא שבר אותם בכוונה תחילה, בכדי לתת לנו את ההזדמנות להרכיבם ולראות את האופן בו הם מתאימים זה לזה, תוך הרכבת הפאזל הזה והפיכתנו לאחד שלם. הפאזל הזה מורכב עם מיליארדי חלקים שמשתנים כל הזמן. אנו מבינים שלא ניתן לנו לסיים את העבודה, לא עליך המלאכה לגמור, אך בה בעת איננו יכולים להתפטר ממנה, ולא אתה בן חורין לבטל ממנה. מה שנדרש ממני זו רק השתתפות. אנו מרכיבים את נשמת האדם מהנשמות הפרטיות שלנו. אנו נקראים שותפים של הבורא ובני אדם, הבנים של אדם. עבודה זו הופכת אותנו לבני אדם, שהרי יחד עם הבורא אנו בונים כלי שדומה לו.